מטבחה של משפחת בארי, סצנה ראשונה, טייק 300, יאללה, אקשן. שלום, מה שלום? מה קשר שלום? שלום וברוכים הבאים למטבחה של משפחת בארי. סבבה, היום נכין קיורטוש, אז ככה, מורחים את השיפוד בשמן בשביל שהבצק לא ידבק אליו, שנוכל אחרי זה להוריד אותו ביפה. זהו זיו, דוגמן הבית שלנו, הוא מכין לנו קיורטוש. זאת אורנה, מפזרים קמח על השולחן, גם כן, שהבצק לא ידבק לנו. לוקחים את הבצק. הוא עגול, נותנים לו מחיצה מצד אחד, מחיצה מצד שני, ואז עם המערוך. הבצק הוא מהונגריה, מיוחד במיוחד. השמן שמרחתי הוא גם כן סוג של תערובת מיוחדת מהונגריה. זה הטבח הקשקשן שלנו, שבמקום לעשות קיורטוש מחרבש בשכל. זה באמת מהונגריה. אני גם רוצה קרדיט. מה? מה לצלם? אני מכין. טוב, בזמן שהוא מרדד את הבצק, אל תפסיק לרדד, אני כבר חוזרת. קוראים לנו בחוץ מאסטר הקיורטוש. את לא באמצע התהליך! רגע. טוב, אנחנו נערוך את זה אחר כך. כן. בבקשה. אוקיי, מוכנה? כן. קיורטוש. טאדאם! שקיורטוש. כולם נעשה ככה? רגע בערה. תנקות. הבא בתור. לא מנקים. לא לנקות. טוב. עכשיו... מה, את רוצה שאני אתחיל לעשות? קצת זה? לא, אבל זה לא מונע ממני לסך. סמנה לדוגמה. ממלאים בסלט פירות. לוקח בום בום. ממלאים בסלט פירות. מלמעלה. לוקח בום בום. קצפת. תרים. והנה לנו מנת קיורטוש. חם, נורא. לא גמור? לא גמור. אנחנו חוזרים לזיו. תראי, זה נהיה לאפה. סיימנו לעשות את זה לאפה, פותחים את זה בשבלול. חזרנו לזיו הטבח הרגוע שלנו. עכשיו אני אספר קצת על הקיורטוש. קיורטוש זה מאפה הונגרי, שבהונגריה בעצם קיורטוש זה כמו פלאפל פה בארץ, יש את זה בכל פינה. לוקחים סופגניה, לוקחים באוויר, לוקחים בום בום. דונט. כן, תמשיך טבח. פותחים את זה בצורה כזאת, מעגלית. שבלולית. כל אחד והזה, אני רואה פה בכלל כוכב, קוראים לכוכב הלכת הזה שהוא נראה ככה? שבתאי. שבתאי, שמבתאי, לא משנה, אני רואה פה בכלל כוכב לכת. למה שאלת? והוא חזר לי אחר דבר. יפה, חתכנו את זה בצורה כזאת, ואנחנו מתחילים. אליפסיסטי. מתחילים לגלגל, זה יצא ג'וינט מאוד גדול. מגלגלים מעל בשביל שזה יתפס, ומתחילים. בסוף זה אמור להיראות כמו תחבושת. גיאנית. בוא נקווה שלא. דונט. מגלגלים. קחו את הזמן, זה ייקח הרבה. יש לנו כמה זמן שאתה רוצה. 10 דקות סרט עכשיו. זה מה שהמצלמה נותנת. סימן שתצטרך למחוק. לא, זה יחידות של 10 דקות, זה מה שהיא נותנת. אנחנו... לראות את הסרטן הזה. הולך להיות לי קרב מאוד קשה עליו אם זה יהיה ככה. זה עלילות משפחת בארי והקיורטוש. עכשיו משתדלים שהוא לא יהיה יותר מדי משוחרר, ושהוא לא ייקרע באמצע. או שהוא מתפרק באמצע, על המנגל. בינתיים אני יכול להביא בעלילות משפחת בארי ומשהו אחר. נכון. רציתי להראות גם לעידו. מה? איזה עוד עלילות בארי? אבל חכה הבא שנסיים את הסרט, שלא יהיה פסקול שלא שייך. תעשי עריכה לסוף. שלום. הוא שם. זיו שלנו הוא גם טבח הבית,
גם דוגמן הבית, גם זמר הבית. ולכן שאלתי מי לעזאזל הולך לראות את הסרטון הזה, שזיו, קו קשב. ופה בת הזוג של זיו שמפחדת שאחרי שיראו את הסרטון הזה והבינו שהוא גם יפה וגם אופה. ייקחו לה אותו. זיו, מה אתה עושה עכשיו? עכשיו אני עושה ככה בקיצור, בשביל לסתום את החורים שיש בין הפסים של הבצק. אני הייתי מצלמת בקלוזאפ יותר זמן, אבל השרירים פשוט. סבבה? עכשיו אנחנו לוקחים את זה שוב פעם, ומולכים את זה שוב פעם נמרוד, מולכים את זה שוב פעם בתערובת ההונגרית המיוחדת שלנו. הונגרי, אנחנו אוכלים מנתקים. זה בלון אמריקאי. מה אכפת לי? חכי, אל תעשי פלי ידיים. אז תעשי אביבה, תעשי פאוז. פאוז. לא, אני לא עושה פאוז. אביבה, זה לא שייך עכשיו. גם אני רוצה לראות את זה. אביבה, חכי לכולם. אביבה. אני אראה את זה שוב. איך עושים את זה? אתם יודעים בואי תראי לכולם שהוא שלך ושאף אחד לא תיקח לך אותו. תראי לכולם שהוא תפוס. הגיורטר שלנו את לא מכירה. מים. אוי. איפה שאני מסתובב? ראיתם מסתובב? זה כולסטרול טהור, שוקולד מריר טוב, זה פחות. עדיף לעשות את זה עם מכחול נורמלי, לא עם החררה הזה. אבל לא מתהפך. יום אחד אור הגיע. מה אתה עושה עכשיו? עכשיו אני מורח על זה, מפזר. מפזר על זה. סוכר חום, קינמון, סוכר קרמל ואגוזים, נכון? ואגוזים. בסדר, לכולם יש? עכשיו, הסוכר נמס בחום ונכנס לתוך הבצק, הוא נספג בתוך הבצק וזה יוצא ממש ממש טעים. האגוזים סתם מוסיפים קראנץ'. מה הם מוסיפים? קראנץ'. לא, עצרתי את זה פעם. עוד הספקתי רק להציע את זה. רציתי לוודא. למה? קראנץ', נכון? קראנץ', לא סתם קראנץ', זה קראנץ'. קראנץ' עם קינמון. עם סוכר. נהדר. ואיך זה נקרא כל הדבר הזה שאתה עושה עכשיו? קיורטוש. אני חייבת לשאול, למה קיורטוש? תודה רבה, אני הייתי זיו מילסון. תודה רבה, תודה רבה. כן, ילדים זה לא בשבילכם. אנחנו נצלם את הקיורטוש. ועכשיו, זוהי אביבה נושאת הקיורטוש, נושאת הלפיד, שתלך להדליק משואה, להביא קיורטוש. ועכשיו אנחנו יוצאים לזירה, לאיפה שהכל קורה. לוקחים את הקיורטוש ושמים אותו לקרר אתה מעלה אותו למעלה. במתקן מיוחד. על הבומבום. שמים אותו על מנגל עם גחלים לוחשות, תרגישו כמה חם. מדי. ומה שזה עושה, המנוע הקטן הזה, מסובב את הקיורטוש וקולה אותו לאט. ביחד. אותו דבר.